ואני פתחנו קורסים של ציור שנקרא סטודיו לציור, ומה שאנחנו עושים פה, אנחנו נותנים את כל יסודות הציור, מפרקים אותם אחד אחד וחוקרים אותם לעומק. זה הקו שלי, הוא יוצא ממנו החוצה. מה שאנחנו מלמדים, לנסות לגרום לאנשים להתחיל לחשוב כמו ציירים ולא כמו אנשים שרוצים לצייר. צייר צריך להתחיל לחשוב צבעים, כתמים, טונים, אור. ברגע שזה נופל לאסימון, אז נפתח איזה סכר כזה ואתה רוצה קודם רק לצייר. לפני שנה פתאום בא לי לקחת ולצייר. אני מקבלת לאט לאט כלים, כל שיעור אנחנו לומדים עוד משהו, על גדלים, על זוויות, על איך להסתכל על תמונה, איך לפרש את התמונה, כל המושגי יסוד שבעצם לא היו לי. קוראים פה רגעים מאוד קסומים, ממש חוויות שאתה רואה על הפרצוף של האנשים, מישהו בא ואומר בחיים אני לא אצליח לעשות את זה, ותוך כמה דקות כבר יש לו דימוי, בעזרת כמה כללים פשוטים. שלושה חודשים אינטנסיביים, אנשים נכנסים שהם לא יודעים לצייר, והם פשוט ימשיכו שהם ציירים. מחכה לבוא לפה כי זה שלושת השעות היחידות שיש לי בשבוע רק לעצמי, בתור מדיטציה לנפש. זה מאוד מאוד מאתגר וכיף, ונראה לי שהם נהנים גם, אתה שומע איזה שקט.